ברוכים הבאים לליגת פוצ'י וולי של קורונה. פוצ'י וולי זה בעצם כדורעף לכל דבר, רק שכל החוקים של הכדורעף הופכים להיות חוקים של רגל. לכל קבוצה יש 3 נגיעות. כל קבוצה חייבת לבצע לפחות מהלך אחד ביניהם. עזוב, עזוב. אתה רואי משתמש בראש, אתה וחוכמה. המשחק הזה מגיע מחופי קופה קבנה בברזיל, ככה בשלהי שנות ה-60, למעשה עם השחקנים המובילים היום בעולם, רומאריו, רונלדיניו, רונלדו המפורסם, כולם מגיעים מהחופים למעשה. Eu acho que até para o povo de Israel, isso é um esporte que teria condição de começar em Israel, porque Israel é um, principalmente Tel Aviv, é um lugar muito parecido com o Rio de Janeiro, tem sol, tem praia. מי אתה ומה אתה עושה פה? מיובל, הכרוז של ליגת קורונה פוז'י וולי, ואנחנו כאן במשחקי המוקדמות, עשינו בתל אביב, בנתניה, ועכשיו אנחנו כאן בראשון לציון, והחל מסוף החודש הזה אנחנו מתחילים את הליגה. הספורט, איך קוראים לזה? צ'וצ'ובלו? יודעת איך קוראים לספורט הזה? כן, כדורעף, כדוריד. פוצ'בולה, פוצ'בולה. אתה יודע שזה פוצ'בולה? פוצ'יבולה. פוצ'יבולה. יופי שצריך. זהו, בקיצור, חשוב של מה צחק, השם לא כל כך חשוב. היה לגיחה קטנה, קובי מצליח לי בצד השני, מי רואה? קובי מה? איך זה דומה? נקודה לזכות קורות קובי. אני אישית טיילתי בברזיל ושיחקתי שם, הרמה שם אין מה להשוות. אנשים שם מעדיפים לעבוד עד הצהריים, והעיקר שיהיה להם את השעות שלהם בים, שזה כולל כמובן פוצ'יבולה. הבסיס פה הוא כמובן טכניקה. זה שליטה בכדור, זה הרבה יותר עוזר, אתה יותר חד, יותר קל לך לשלוט בכדור. אייל, אופה, יופי של ביצוע, חרה של תוצאה. מספרות צריך להבין, אי אפשר כל נקודה לנסות לעשות מספרת, ובכל זאת טורניר, יש פה קצת מתח. אני חושב שצריך לטפח את הענף, קצת יותר להכניס קבוצות, יותר ניסיון, ואני חושב שאפשר להגיע לרמות הגבוהות של אירופה. ואולי מינו מן הימים אנחנו נהיה אימפריה כמו ברזיל, כדורגל חופים קצת, היה קצת יותר רקדניות ברזילאיות. שכחתם שגלקטיקו זה יכול להיות גם דבר טוב. תשמע, אנחנו שמים את האגו בצד, לא מתעסקים בספקולציות כאלה ואחרות. צריך להיות מאוד טכני בשביל זה, ואנחנו שחקנים לא אפורים. אנחנו שחקנים שבאמת אנחנו נותנים את התחת פה. קובי, אייל. קובי, מצליח לעבור לצד השני, ומוסים את זה. 15-12, ניצחון לקורונה טים. זה שונה מכדורגל, קודם כל. זה לא מחייב שמי ששחקן כדורגל טוב הוא יבוא לפה וינצח. זה צריך להיות יותר לדעת לקבל כדורים באוויר, ולדעת להיות מתואם עם השחקן השני. יאללה, הלוואי וייצא לפועל כזה טורניר איכותי, שיקח את ענף הכדורגל כדורעף למקומות מדהימים, כמו שאני מרגיש שאנחנו נמצאים בהם. זה שלומו ביצ'אצ'י, הקבוצה נקראת על שמו. שלומי, מקימים פה באמת אירוע ברמה גבוהה, עם כל מה שצריך. אני מקווה שיהיה המשכיות לדבר הזה. אנשים צמאים לדברים כאלה, מחכים לזה. איך שאמרו שיש את הפוצ'בולי, ישר אנשים הולכים נרשמים, פוצ'בולי. הופה, יופי של הרמה ויופי של הוצאה, 15-1. יאלומי ביצ'רצ'י, תודה יאלומי. אלופים! אנחנו נבוא לליגה וניתן את הטון, ונקווה ששם לא נהיה פחות טובים מה שראינו פה. יאללה, קדימה לליגה. באנו בשביל השמש, זכינו גם במופע של
מה זה היה, כדוריד? כדורוש, משהו?